הזה מיועדים בעיקר למרפסות שלא תכננו לעשות בהם דק. כמו שאמרנו, מסילה של הבית גובה 3 סנטימטר, ואנחנו לא רוצים עכשיו לעשות דק רגיל עם מדרגות והגבהות, אנחנו פשוט רוצים שיהיה לנו דק. אז יש תאריכי דק שמגיע בשני סוגי עצים, אחד אשת טרמו, מה שאנחנו רואים פה מעובד נגד החלקה, וסוג שני זה סוג של האיפר, או ב-30x30 או ב-60x60. עובי כללי של המוצר זה 3 סנטימטר, ככה שהוא בעצם מתאים לנו בדיוק לגובה המסילה. ההתקנה היא התקנה עצמית, יש בפלסטיק זכר נקבה, אנחנו רואים פה את הנקבה ויש לנו פה זכר, שזה פשוט מתחבר אחד לשני בצורה של לגו. אפשר לשחק בצורה של לגו, אפשר להתקין את זה בצורה כזאת של נגדי של הלוחות, אפשר להתקין את זה אחד ליד השני. כן, המים הולכים זורמים חופשי בדק, כמו בדק רגיל. יש לנו פה מרווחים, כמו שאמרנו, 5 מילימטר. בגלל שהלוחות הם צרים וקצרים, אז העץ פחות משחק, פחות עובד. טיפול רגיל בשמן, כמו דק רגיל שאנחנו עושים, ולמעשה דק לכל החיים. העריכי אשל באזור ה-200 שקל, לא סינתטי, זה עץ. סוג עץ, אשל טרמו. בסדר? אשל מעושן. זה עץ שעבר תהליך לתנור ונהיה בגוון הזה, גוון חום, ובעצם הפך את העץ שהוא יכול לעמוד לעמידות חוץ. כמה זה עולה? 200 שקל למטר מרובע לפני מע"מ. זה האשל, והאיפר שזה בעריכים יותר גדולים, 60x60 זה 320 שקל לפני מע"מ למטר מרובע. מיועד בעיקרון להתקנה עצמית.